אז מה קורה חברים, אתם בסרטון חדש של אורי 99 אורי, והיום אנחנו הולכים לשחק פה בפלייטיים צ'פטר 2. אני יודע שמאוד אהבתם את הפעם הראשונה שתחקנו בזה, ואת הפעם השנייה אתם קצת פחות, אבל הכל טוב. ואנחנו נתחיל בדיוק איפה שעזבנו, שבדיוק סיימנו עם הצבעים הנזימים. למה אנחנו לא סיימנו איתם? למה אנחנו לא סיימנו איתם? אוקיי, זה פשוט ביטל את הכל. אז אנחנו צריכים ללכת. כן, זה נשבר, לאף אחד לא אכפת. לאף אחד לא אכפת ממך, את לא מבינה את זה שאף אחד לא פאקינג אכפת ממה שאת חושבת, או משהו כאילו, כן. אז את עושה משהו בזמן קרוב? לא. לא, את לא, אוקיי. הנה, זה לרכבת. איך רואים אותו? מה? למה זה לא? אוקיי, זה הכל לרכבת, 1 מתוך 3. אז בוא, בבקשה, תעשי משהו, ותתני לנו ללכת. יא, מוזרה, אף אחד לא אוהב אותך. כן, זה יעזור אם תתני לנו ללכת. זהו, ביי, אוקיי. מה זה שם? בא לי ללכת לשם. יואו, מה זה? בא לי... איך הולכים לשם? מה? אוקיי, יאללה, איך הולכים לשם? נו... אוקיי, אפשר ללכת לשם. טוב, אז אני פשוט אלך מפה. אוקיי, יאללה. אוי. טוב, אנחנו באמת צריכים ללכת לשם, כאילו, אני גאון. אתם פחות גאונים, כי אני כאילו הכי גאון. ולא כמוכם, אני פשוט גאון מדי בשבילכם. אז מה תעשו לי? מתי שאני כזה גאון? וגאונות פשוט גאון. אז אנחנו הולכים להיות במקום מסתורי. למה הכל כל כך חשוך ואין שום דבר לעשות? מה זה חרא הזה? אוקיי, אז מה זה בדיוק? ואנחנו פה, מה אנחנו צריכים לעשות עכשיו? ובא לי להפיל אותו, איך מפילים את הבן אדם הזה? אני לא אוהב את הדינוזאור, אני רוצה להפיל אותו. תמות מדר פאקר. אוקיי, הפלנו אותו. yippee. אוקיי, בואו נראה מה אנחנו צריכים לעשות פה. בעצם, מה? למה? אנחנו פשוט לוקחים את זה. לא, אוקיי, לא ניקח את זה בינתיים. פה חסום, אז אי אפשר ללכת לשם. מה זה? יואו, זה כזה של חשמל. למה אני צריך אותו בעצם? למה אני צריך להפעיל... קלטת. איפה יש קלטת? מה היא קלטת? איפה יש קלטת? יואו, בואו נפיל אותך גם. אין לנו חשמל יותר. טוב, בואו נראה... זה עולה, ויש כפתור אדום, מאוד אדום. בואו נגיד ככה, הוא מאוד מאוד אדום, וזה לא נותן לנו לעלות בגלל שהוא שמן מדי. מה עושים עם זה? אני לא יודע. ואני חושב נתקעתי. אני די בטוח שנתקעתי. אוקיי, וואו, אני תקוע על זה. אוקיי. זה בהחלט היה משהו, בוא נגיד ככה. אז איך אנחנו הולכים להגיע לזה? כי בא לי את זה, וכשבא לי משהו, אני לוקח אותו, אז אני צריך אותו, ולמה אני לא יכול אותו? זה מאוד מעליב שאתם לא נותנים לי אותו. חשמל. נכון, יש שם משהו, כן, אוקיי. אז פה אנחנו שמים את החשמל, ואז מה זה עושה? זה הולך למטה. מה? אז כשנותנים לו חשמל זה הולך למטה, אז אנחנו צריכים לשים את זה בעצם פה, כדי שיתפוס אותו, ואז אנחנו פשוט נהיה מטורפים. מאוד מטורפים. אוקיי, בוא נראה האם זה הולך לעבוד. ואני לא יודע עדיין מה אנחנו צריכים לעשות, כאילו... אנחנו צריכים לעשות עם זה משהו, אני לא יודע מה, אנחנו צריכים לעשות עם זה משהו בטוח בזה, כאילו 200%. יואו, שלנו? למה אני יכול להשיג את זה? בא לי את זה, תנו לי את זה, תנו לי. עכשיו אנחנו יכולים להשיג את זה? כן, השגנו, ייי, יש לנו עכשיו מדליה בחזרה, yippee, יש לנו מדליה, יש לנו מדליה, אוקיי, לאן אני אמור לעשות את זה? Much later. אוקיי, אז לקח לי 80 שנה להבין את זה, אבל אני חושב שאני הצלחתי להבין מה אני אמור לעשות. אני רק צריך לעשות ככה, ואז... למה זה לא זז? מה זה החווה הזה? תזוז. למה אתה לא זז? תזוז כבר. יואו, תזוז. אוקיי, הוא פשוט לא מוכן לזוז. מה קורה כאן? למה אתה לא מוכן לזוז? אוקיי, אני חושב הבנתי מה הבעיה, אני לא רציתי על הכפתור הזה ואני הסתבכתי על זה 80 שנה. עכשיו, מה שרציתי להראות לכם זה שאם אנחנו הולכים, ואז אחרי כמה זמן אנחנו מגיעים לאיפה שאנחנו רוצים שזה יגיע, שירים את הדינוזאור השמן, כי אין מספיק מקום במעלית, אנחנו רק צריכים שזה יזוז מספיק, כדי שאנחנו נוכל לטפל בדינוזאור השמן הזה, שלא מוכן להפסיק להיות במעלית שם, ואי אפשר משום מה להזיז אותנו איתו עם הידיים שלנו, אנחנו רק הולכים, והנה אתם רואים שם, אז אפשר פשוט להזיז אותו, ובום, אנחנו כאלו מטורפים וטובים בלפתור פאזלים, ממש כאילו הכי טובים שראיתי בחיי אפילו, הייתי אומר, אוקיי, בוא, עכשיו, תודה חשמל חמודי, והנה, וואו, הנה, בול, פה, עכשיו אם אנחנו עושים, לא, אם אנחנו עושים פה, אז אנחנו יכולים פשוט לעלות למעלה, yippee. אוקיי, אז אנחנו פה הולכים במסדרון חשוך, וכמובן שיש פה עוד פאזל, כי חייב פאזל אחרי שהרגע היה לנו פאזל, כאילו, אבל כן, ברור, בואו נעשה עוד פאזל. מה עושים פה לעזאזל? אני חושב שנאבדתי, יש מצב. כן, הכפתור הזה, לא ראיתי את זה. רגע, אבל זה מעלה את המעלית,
ואז זה עושה ככה. רק איך זה עוזר לי? כי אני לא יכול ללחוץ על הקודם. איך עושים אותו? ככה, אוקיי, הבנתי איך עושים אותו, ובאם, גאון או לא גאון. גאון גאון או לא גאון. גאוני, עם רעיון חדשני. לא יצא לי טוב בכלל, זה הביא אותי קצת, אבל חייב להפסיק לדבר, כי אז דברים פחות מבהילים אותי, ואני לא שם לב לדברים האלו, כי הם פשוט לא מבהילים אותי. אז אולי אני פשוט אדבר פחות, למרות שזה כל הקטע שאני צריך לדבר יותר, זה כל הקטע של היוטיוב, כל עניין היוטיוב, אז אני צריך קצת יותר לדבר, ולא פחות לדבר, ובוא, אוקיי, מה היה המשחק הבא, אחרי שהמשחק המפגר הקודם, לא אכפת לי מה את אומרת, סטלה. לאן הולכים? לפה, לא, לפה. כן, לא? כן, יש, היא אומרת שפה. אז אני חכמוני וידעתי שזה פה הולך להיות מטורף, אבל אני אפסיק. אלא, אם אתם לא רוצים שאני אפסיק, אז אני לא אפסיק, כי אתם כאילו מאוד רוצים שאני לא אפסיק, אז למה שאני אפסיק? אתם יודעים, זה לא ממש יפה. אוקיי, מה רוצים ממנו פה? זה הקריבינו, עכשיו, את, מה את רוצה ממנו? מה את כל כך רוצה ממנו שמאוד מעניין אותך לרצות ממנו? מה אני אומר לעזאזל? מה אני לעזאזל אומר? אוקיי, יופי, הצלחנו, מטורף. יש לנו פנס עכשיו, מה לעזאזל? רגע, אני יודע מה זה המשחקון הזה, אני זוכר אותו. באגי קטנים באים ומנסים להרוג אותנו. אני לגמרי לא מפחד. אוקיי, איפה אתה באגי? הנה אתה באגי, תמות גם אתה באגי תמות. בבקשה שתמות, באגי תמות. תמות יא בן זונה, יא באגי זונה, תמות, האגי תמות. אוקיי, איפה הם? אחרי השירה הנהדרת שלי, איפה הם? אוקיי, אנחנו צריכים די טוב בינתיים. אלא הם יתקפו אותנו, מרגיש לי כאילו מתי שאמרתי את זה, זה הולך להיות מאוד רע ואנחנו הולכים להפסיד את זה. אני כבר לא אוהב את המשחקון הזה, תחזרו אותי למשחקון הקודם, אהבתי אותו יותר, אני לא אוהב את זה בכלל. אוקיי, היי האגי. היי, מי רוצה להרוג אותי? מי רוצה להרוג אותי מאוד רוצה? אתה ברור שאתה, אני ממש כיוונתי אליך, והוא פשוט לא, כמוה. זה מצחיק, זה ממש מצחיק, אני ממש מת על זה. זה גדול מצחיק וכיף לי מאוד מאוד. אוקיי, וואו, אתם לא מבינים כמה זמן לקחת לי לסיים את האחר הזה, אבל אני הצלחתי בסוף, ואני שונאת את המשחקון הזה כל כך. כן, את כל כך גאה בנו, גם אני גאה, ואחרי שעברתי את החרא הזה שנקרא הפאקינג משחקון החרא הזה. תני לי את זה. אני רוצה עכשיו ללכת לפה. רגע, אבל איך אני הולך? אני הולך מפה. לא, מפה נכנסתי. איפה אני הולך? shut the fuck up, מאמי. לא נשמע טוב. shut the fuck up. לא אכפת לי ממך. תני לי לצאת. אני רוצה לצאת. תודה באמת. יאללה, בוא נצא. פם. פה, בוא נחזיק פה. רגע. אוקיי. עכשיו. פה. כן, מעולה. יאללה, לא. באמת. טוב, נו, הכל טוב, כי נפלה לאבדון. ואני קיבלתי את זה. אוקיי. אני לא אוהב את הרעש הזה בכלל. אני צריך את זה. הגי, לא הרגתי אותך, אתה לא מת, הגי, אני חושב שאתה מתת, אני ממש חושב שהרגתי אותך כבר. זה לא הגי, את לא הגי. את ממש לא הגי. את כיסי ביסי. אתה יכול לפתוח לי יותר חזק? יופי, תודה. ביי. אל תאכלי אותי? כיסי ביסי. ברי? היי ברי. ברי, אתה תישאר שם, סבבה? אוקיי, ויהיה. חשמל. לפה. עכשיו. אצלי. לא, אני צריך ללכת מהר לפני שהחשמל ייגמר, מהר. לא משנה, הכל טוב. בוא נפתח לך ברי. יאללה, ברי. בוא איתי ברי. בוא נלך ביחד. אלא לא נודע ברי. סומך עליך ברי שלא תעשה שום שטויות ברי. למה אם כן, אז אתה תהיה כמו הגי ווגי. מת כפות. אוקיי, זה היה קרוב מאוד. לא, יופי, אוקיי, יותר טוב. אוי, לא. אוקיי, לא משנה. בוא נצפה בקלטת קודם כל. הוא חתם, מישהו מוזר. אתה הולך לדבר מתישהו? אוקיי, אני לא אוהב את הקול שלך. בכלל, ברו, תעבוד על הקול שלך, הקול שלך מגעול. הקול שלך מגעול מאוד, מגעול ממש. אני לא אוהב את הקול שלך כי הוא מגעול ממש. אני יודע שזה לא יפה להגיד את זה,
אבל לא אכפת לי כל כך. פעם. לא, ברי, מהר, לא. אוקיי, פיו. לאן אנחנו הולכים, ברי? לא, ברי, לא, אל תלך לאפתון, ברי, אנחנו יכולים לדבר על זה. ברי, אל תעשה את זה. אוקיי. אני אגרום לך לעשות את זה. מוהההה. ברי, אני מצטער, אבל... זה לא קל לי. אני לא רוצה גם למות. אוקיי. ברי. אוקיי, ברי, אני מקווה שאתה חי, למרות שאני יודע שאתה מת. לא רוצה טכנית אף פעם לא היית חי, באמת. אנחנו חזרנו, אוקיי. זה היה מסע עם ברי וקיסי ביסי. אני מטורף, נשאר רק עוד אחד, כי היה 3 שעלו לרכבת, אז זה אומר שנשאר רק עוד אחד. יואו, אני יכול להפעיל את זה? אין לי כוח להפעיל את זה. יאללה, בוא נראה. בום. לא אכפת לי, טיפלי. נפלת. את נפלת. ההגי ווגי הקטנים. מגיע להם. אני לא אוהב את הווגי ווגי הקטנים. אוקיי. המשחק האחרון. אני מוכן אליו? אני לא חושב. יאללה, נו. אוקיי, מה? מה אנחנו צריכים לעשות פה? עם 2 ידיים. לא? אתה רוצה מאיתנו? כן, אני אעשה ככה. אוקיי, ככה עושים. הבנתי. יאללה. בוא נרד. אוקיי. זה נראה חמוד. מישהו שלגמרי ינסה להרוג אותי, אבל נראה חמוד. פאזל. אוקיי, אחד לפה ואז... רגע. אוקיי, הבנתי. רק יש משהו אחד שלא הבנתי, והמשהו אחד הזה זה... רגע, זה פה? איך אני הולך לזה? הבנתי, אוקיי, זה לא פתח לי את מה שחשבתי שזה פתח לי, פתח לי את זה. זה מעביר ביניהם, לא, אני צריך ללכת לשם, כן, בדיוק לשם, לא. בול, אוקיי, ככה אבל. אני אעשה כזה ככה, 1, 2, ואז, אליך, ואז ככה, ואז ככה. בום, אני מטורף. הבנתם? אבל מה פתחתי בעצם? זה שעשיתי את הפאזל. מה זה נתן לי? מפה באתי, אז צריך. למה הייתי צריך את זה? למה עשיתי את זה בעצם? לא, אני סיימתי את הפאזל, אבל מה זה נתן לי בעצם? אני העברתי כי אני יודע מה קורה. מתי שיש אורות, אז אני לא זז, ומתי שאין אורות, אז אני כן זז. אוקיי. סקיל אישיו? כאילו סקיל, מי גאד, לך ממני. אוקיי, מהר. לא להסתכל אחורה. לא מסתכל אחורה. מה הייתי אמור לעשות? מה לעזאזל? אולי אני יכול... כן, טכנית לא הולך. אני יכול לנסות את זה. אולי אני יכול לקפוץ בעיגולים האלו, כי אני טכנית לא הולך. מתי שאני אעשה את זה? לא! מה? לעזאזל? אוקיי, אני חושב שהבנתי מה צריך לעשות. אני לא בטוח. אני כמעט בטוח שאני יודע מה... ביי. רגע, לא, טעיתי מחדש, אוקיי. לא, אוקיי, מחדש. יאללה, אוקיי. עכשיו אני אצליח. אני מאמין בעצמי שאני אצליח. אוקיי. ועכשיו, אני פשוט אעשה. ככה. תהרוג אותי, פליז, אל תהרוג אותי. ליזה, תהרוג אותי. רק לא להרוג אותי. ואז אני עושה ככה. בום. לא. מה עשיתי? אוקיי, יש, אומייגאד, עברתי אותו. אומייגאד. אוקיי. לאן אני אמור ללכת? אוקיי, אני צריך ללכת לפה. רק אל תעשו... אוקיי, יופי, אני לא מחדש. אני הלכתי מהמשחקים שלך, יא מפגרת. אני לא אוהב אותך. לא, אני שונא את הפולדמנט הזה, כי אני לא מת ממנו, אבל אני נהיה לאט. הנה, הבן אדם לא יודע, לא מפגר, אומייגאד. למה אני לא רוצה להיות בחוקים שלך? את שאלת את זה באמת עכשיו? טינטדינטן. היי, טינטדינטן. זה מטורף. זה הגי. מיסי הגי לא מת? איך אני יכול לראות את זה, מה? איך רציתי על זה?
לא יודע מה קורה. מה אני אמור לעשות פה? את זה. אוקיי, לשם, ואז לשם. כי לחצתי כבר לצהוב. לא ראיתי את זה. אוקיי, לשם. ואז, לשם. כדי שזה ילך אלינו. לא, עדיין לא. אוקיי, אז לשם. ואז, מפה לפה. אליי. יש. עכשיו, למה היינו צריכים את זה? כנראה למשהו שהיה למטה. זה מזכיר לי את הדבר מצ'פטר אחד שהיינו צריכים להכין איזה צעצוע מפגר. או ממני. לא, נפלתי. אוקיי. לא לשם. זה אני יכולה להגיד לכם בוודאות. לא לשם. לא לשם. אוקיי. זה לא אמור להיות לבן הדבר של האמת, שאחרי שאני מת אמור להיות לבן, לא אדום. מוזר. יאללה, אוקיי. אוי, לא, אני צריך לעשות את זה מחדש. רגע, בוא נראה אם יש לי. יש לי את זה ביד כבר. או שלא. אוי, לא, אני לא חושב שיש לי את זה. אוי, נו באמת, צריכים לעשות את זה הכל מחדש. ברור שצריכים לעשות את זה הכל מחדש. ואז לפה. עכשיו לרדת. וואי. אוקיי, יאללה. פעם אנחנו לא נקפוץ, ונעשה את זה כמו שצריך. ואז זה. וזה. עוד אחד. ועוד אחד. עוד אחד. אוקיי, עכשיו זה יעבוד. יאללה. בואו נלך מהמקום הזה. לא, ממש משקיע אותו רגע, זה מצ'פטר אחד. אוקיי. כן, זה אפילו עושה את הסקנים וכל החברה הזה. וואי. זה. אבל פה, מה שאנחנו מקבלים זה... אוקיי, מצאתי. כי אני כזה פרו גיים קלטת. אוקיי, הלכתי במקום הלא נכון. כמובן שהלכתי במקום הלא נכון, of course, בונז'ור. אורחים. אוקיי, פה. פה זה איפה שצריכים לשים את החשמל. איך אנחנו נגיע לשם? אני לא יודע. רגע, מה? חכו שנייה. האם זה יספיק? לא. מה, אני מפגר מאוד. לא. אני אפילו יותר מפגר. אני לא יודע שזה קרה לי, אני פשוט נפלתי לשם, מייגאד. יאללה. כן, מתתי וווי. הנה, פה זה לבן, קודם זה היה... זה היה אדום. אולי כל פעם שאנחנו מתים ממוות שהוא לא... שמישהו הורג אותנו זה... לא, זה לא בשום צורה. הנה, אוקיי. אוקיי, ואז פעם. יש, אני מטורף. אוקיי. פה באתי. פתחתי איזה משהו? יש. זה היה באג. זה כן היה באג. אוקיי, היה לי קצת איזה באג מוזר, אבל חזרנו, ואני הייתי אמור ליפול ולא נפלתי. בוא נעלה למעלה ו... אומייגאד! ביי, לכי, אני שונא אותך, אני לא אוהבת איך שאת נראית. ביי, לא, ביי. אוקיי, תנו לי לברוח. אומייגאד, אני לא אוהב אותה בכלל. אומייגאד, מה אני אמור לעשות? אני לא אוהב את זה. ביך פאקינג לאל. אני שונא את זה מאוד. פאק. אוי לא, אני לא אוהב את זה. אני שונא את זה. אני ממש לא אוהב את זה, בכלל לא אוהב את זה. לא אוהב את זה בכלל. הלוואי שתמותי. רק אל תרגיע אותי. אני מקווה שאת לא תהיי. איזה שיר יפה. אומייגאד, את לא תעשי לי כמו חגי ותרדפי אחריי, נכון? מה זה? וואי, שלי. אוקיי. זה לא עובד. אוקיי. לא, אז מה? כחול, אדום, כחול. עזאזל. אוקיי, אני רוצה להראות לכם משהו אחרי שנים שאני לא מצליחה לעבור את הפאזל הזה. תראו מה ראיתי. את זה, אוקיי. 1 זה אדום, 2 כחול, 3 ירוק. מה היה? 1 אדום, 2 כחול, 3 ירוק. 1 אדום, 2 כחול, 1 אדום. לא. מחדש. לא. אני באמת. בוא נעשה את זה ככה. יופי. יותר טוב. אוקיי, אדום. ואז כחול, ירוק. זהו. יש. כן. ביי. לא. ביי. אומייגאד, תמותי. אני פה, אני מתחבא. את לא יכולה לראות אותי כי אני מתחבא בעצם. נגמר. לא, היא עדיין פה. אומייגאד. בכלל. את לא פה יותר, נכון? יופי.
חיים. רגע, אני יודע מה זה. היה בקודם, בפאזל הקודם היה כזה משהו צהוב, אולי אני צריך לשים את זה שם. רגע, יש לו רעיון. אוקיי, אז בואו נעשה משהו אחר, כי אני לא יכולה לקחת את זה שם. אתה בתנור אולי? אוקיי, אז אנחנו כן משהו שקשור לתנור. זה אתה צריך. את זה? לא, בעצם. אני לא יודע. פה הייתי צריך את זה. ועכשיו יהיה פה משהו. למה, מה אני אמור לעשות? עכשיו אני צריך לשים איזה חשמל, אוקיי. לא, פה החשמל. לא, פה לא חשמל. אז מה אני צריך לעשות? פה. לא כל כך. לא כל כך יכול. רגע, זה כזה שהוא מוטען כבר. אוקיי, ואז אני עושה כזה ככה. ואז זה עושה לא, הנה, אוקיי. אני צריך אותך, ועכשיו אני שם אותך פה. פעם. עכשיו אני מושך את זה. יופי. יאללה. לא, אני ראיתי אותה. מה אני עושה פעם? אני מתחבא פה. לא יכולה לעשות שום דבר. אם אני פה. פאק לא. רגע, פאק יו. אוקיי, אני פה. אני בטוח ממנה. אני לא אוהבת מה שהיא אמרה עכשיו. אוקיי, אני יכול לצאת. פיו. אוקיי. מהר. בא לי להרוג אותה. אומייגאד, מה אני אמור לעשות? אוי לא, פאק יו. פאק לא. מה אני לזה אמור לעשות? אומייגאד, מה? מה זה אחר הזה? לאן אני אמור ללכת? אוי לא, אני לא אוהבת. אוי לא, מה קורה כאן? לא לשם. מה זה? אומייגאד, מה? היה לי בעיה עם הפאקינג שלט. פאק יו. ביץ'. שונא את זה. אוקיי. אפילו ברמות, לא יודעים כמה, לא יודע. ביי. הוא פשוט ישר בורח. ביי. איזה כיף לנו. ואז לשם. ואז לא לשם. ואז לא ממשיכים ישר, הולכים לשם. אז הולכים לשם. ואז אני אומר לעשות ככה. ואז ככה. ואני לא יודע לאן ללכת מפה. אומייגאד, פאק יו. אני לא אוהב את זה. אוי, לא. תפסיקי. נו כבר. נו. אומייגאד. יד, לכי לשם כבר. יד. הנה. אוי, מאחוריי. היא ממש מאחוריי. פאק, לא מסתכל, נו. פאק יו, תמותי. אומייגאד, מגיע לך. אומייגאד, אני שונא אותך. אומייגאד, תמותי. אני הורג אותך, כי ניסית להרוג אותי, המפגרת. את לא רוצה להיות חלק ממי. אני ממש יכול. היא בסדר. שלום. ברו, מה זה? מה? עזאזל. מה זוכר על זה? טוב, היא מתה. מה לעזאזל? למה זה גורם לחשוב להיות כל כך להגיע המקום הזה? כנראה בגלל כל הפתחי ברור ואחורה הזה. אוקיי. פליז, אל תהרוג אותי. אני פשוט חכם מדי. פה. למה אנחנו פה? לא יודע למה אנחנו פה. אוקיי. קשה. אני פה. ילד שאת לא רוצה להרוג. לגמרי, לא שכחתי מפה. היי. הרגתי אותה. יופי. אוקיי. את נראית כאילו את לא רוצה להיות בצד שלי יותר, את יודעת? לנו. אוקיי. לא רציתי להיות משהו שקשור לרכבת. להיות ברכבת זה מגנוק. פעם הייתי ברכבת. אוקיי. עכשיו אנחנו צריכים לחזור ולזכור אותם. הראשון זה הארנב ואז כיסי מיסי. הארנב. לא. רגע, הראשון זה היה ארנב, ואז כיסי מיסי, וזה. כי הם לא בצבעים הנחיים. אוקיי, בואו נראה איך כל אחד היה נראה. צבע. מה זה 1, 2, 3? צבע אדום, צהוב, אדום, כחול. אדום, צהוב, אדום, כחול. רגע, אמרו לנו גם את המספרים שללחוץ עליהם. אוקיי, הבנתי, סליחה. לא, אז איך אנחנו? לא? כן, ככה, ואז על איזה מספרים ללחוץ קודם? בוא נראה. 1, 4, 2, 3. 1, 4, 2, 3. יש. יאללה. וואי. צ'ו. אנחנו לעשות צ'ו. עשיתי צ'ו. צ'ו.
צ'ו, צ'ו, צ'ו. טוב, לאן אנחנו הולכים? לשם. אוקיי. פופי? כן, אני הצלתי אותה. אני יודע, אני מושלם. למה? אני רציתי לעזוב, אני אשים אותך בטוי זרש, אני צריך צעצוע. למה זה נשמע כאילו התראה? התראה? פופי התראה? פופי תמצמצי פעמיים עם התראה. לא כל כך אכפת לי ממה שאת אומרת, להגיד את האמת. כאילו, אם אני אומר לך את האמת, לא כל כך אכפת לי. לא, כאילו, אני יודע שאני יכול לעשות הכל. מה זה? לא אהבתי את הטוט. לעצור את הרכבת. למה אני לא יכול לעצור את הרכבת? תעצרו את הרכבת. הלפ, אני לא רוצה למות. תעצרו את הרכבת. תעצור את הרכבת, מהר, עכשיו לעצור. זה הזמן שלך לעצור. זה הזמן שלך לפרוח. שמע, לדעת הכל, הנה עכשיו אני צריך לעצור, כי אני חושב שגם קודם הייתי צריך לעצור, אבל עכשיו זה אפילו במיוחד לעצור. כן, שמתי לב שיש בעיה, אני מנסה לעצור, אבל הם לא נותנים לי. אם תיתנו לי לעצור, יהיה מעולה. הנה, אוקיי, עצרנו, הכל טוב. יופי, אנחנו בסדר. טוב, צ'ו, עבדת את הרגע האחרון. זה לא טוב. פלייקר. בגנוק. היד שלי עדיין על הכפתור של הצ'ו. נגמר. ייי! טוב, זה היה סיפור מאוד מעניין, ואני מאוד רוצה לחזור אליו ולעשות הרבה דברים, אז אם אתם אהבתם מאוד את הסרטון הזה, את הערוץ, אז אל תשאירו לשים סאב, תצאו במון. רק אומר, אני פתחתי אתר שאני מעלה בו כמה משחקים שאני עובד עליהם, כן, אני עובד על משחקים, זה הולך להיות בקישור, וגם הולך להיות בקישור של כל הדברים שקשורים לערוץ שלי. אז אם נהנתם, אל תזכרו לשים סאב, תצאו הפעמון, ועד לפעם הבאה, יאללה, ביי.